شمون نسري سلام أني بيت إيش نار يلد هو يلد إشاء نعرة يلدا يلد هيلد زخار يلدا هيلدا نكيفا يلد يلاديم شني يلاديم يلدا يلادوت شتي يلادوت يلد ويلدا أخ وأخوت يش لا يلدا أخ وأخوت خميشة يلاديم كتنيم يلدا وتون هيلدا حكتنا ببيت رجلي يلاديم يلاديم ربيم مئود أت يلدت هايشا إم إيه يلاديم يلدي يلدي هايشا يلدا وعوف يش لا يلدا كفس يش لا يلد كلب يلد نعر إيش زكن האיש הזה זקן. איש זקן לפני בית. הם זקנים. זקן, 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 זקנים. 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 הם זקנים. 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 האנשים האלה זקנים. זקנים. זקנה. זקנים. זקנה. ישראל. ישראל. זקני ישראל. זקני ישראל. ירושלים. ירושלים. זקני ירושלים. זקני ירושלים. אנשים. אנשים. אנשי ישראל. אנשי ישראל. אנשים או עם. עם. אנשים או עם. עם. העם בארץ מצרים. העם בארץ מצרים. העם בארץ כנען. העם בארץ כנען. אנשי הארץ או עם הארץ. עם הארץ. אנשי ירושלים או עם ירושלים. עם ירושלים. אנשים. אנשים. אנשי ישראל. אנשי ישראל. בנים, בנים, בני ישראל, בני ישראל. ילדים, ילדים, ילדי ישראל, ילדי ישראל. זקנים, זקנים. זקני ישראל. זקני ישראל. זקני ישראל. אברהם זקן. אברהם זקן. אברהם ושרה זקנים. אברהם ושרה זקנים. האיש הזקן אבי הילד הקטון. הילד הקטון בן האיש הזקן. שם הזקן אברהם, ושם הילד יצחק. הילדים האלה אחים. הם אחים. הוא הגדול והוא הקטון. יש לילדות האלה כבש. יש להן כבש. יש להן כבש. שלושה ילדים. שלושה ילדים. שלושה ילדים. יש לאיש הזה שני ילדים. יש לו שני ילדים. יש לו בן ובת. שתי ילדות. שתי ילדות. יש לאישה הזאת שתי ילדות. יש לה שתי ילדות. יש לנשים האלה يلاديم יש להן ילדים. יש להן ילדים. יש לאישה הזאת ילדה. יש לה ילדה. יש לאישה הזאת ילד. יש לה ילד קטון. יש לה ילד קטון. הילד בצון. הילד בצון. לאישה הזאת ילד. לאישה הזאת אין ילדים. אין לה ילדים. ויהי איש אחד, ושמו אלקנה. שמו אלקנה. הוא אלקנה. ולאלקנה שתי נשים. ולאלקנה שתי נשים. לא שתי נשים. לא שתי נשים. הנה נשי אלקנה. הנה נשי אלקנה. שמה חנה ושמה פנינה. שמה חנה ושמה פנינה. ויהי לפנינה ילדים. ולחנה אין ילדים. לפנינה ילדים. ולחנה אין ילדים. שלום!